אריאל, כן, שומע אותי? כן, שומע. גם את? מה נשמע? בסדר, תודה. מה איתך? לא כן, נפגשנו פנים מול פנים, אבל הייתי שם עם השר, אתה זוכר? כן, אני זוכר. הייתי פשוט לפעמים עם הפלאפון מצלמת, ולפעמים כן, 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 הייתי איתו בשיחות. אני אבל זוכר בכל אותך. אופן, הסוגיה הזאת של הפסיכולוגים מאוד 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 משמעותית לאופיר. ממש. והוא אמר לי, אלישבע, את לא יורדת מהסיפור עד שאנחנו מבינים איך אנחנו יכולים לעזור לפסיכולוגים, בסדר? כן. אז אני אשמח, כמה זמן שיש לך, כמה דקות, תסביר לי את הסוגיה, איפה אנחנו יכולים להיכנס. יש לנו פגישה עוד מעט עם משרד הבריאות, בסדר? על תחומי הרפואה והפארה-רפואיים, בסדר? אוקיי. אתה ישראלי, תציג את עצמך, אני לא מכירה. אני פשוט עולה לפני 12 שנה, עליתי, זה העלייה שנייה. עשיתי עלייה מתי שהיה לי בגרות, ונשארתי פה 3 שנים, ובגלל הקושי של הלימודים, של התהליך, תהליך פה להתקדמות התעסוקתי, אז פשוט חזרתי לצרפת כדי ללמוד, ואז להתקדם מבחינה מקצועית בתוך פסיכולוג. ואז אני עצמי התמחיתי בחינוכי, בכל מה שקשור לחינוכי, בין החינוכי לתעסוקתי, כי מתי שכאילו זה מאוד התקדם התואר של הפסיכולוג, גם בצרפת, גם בכל העולם, ולפני, אפשר להגיד לפני 15 שנה, התואר היה כללי, היו כמה מגמות שאומרות כאילו יותר להיות ברוב הקליני, כי יש כמה התמחויות, אוקיי? אבל איך אומרים, את התואר עצמו מקבלים אותו בתוך פסיכולוג, ואז כאילו ההתמחות היא לא רשומה בצרפת, לא הייתה רשומה את ההתמחות, אוקיי? היה צריך לראות מה קורה בתואר, לראות למה זה קשור, אם זה קשור לקליני, אם זה קשור להתפתחותי, אם זה קשור לכל מיני כיוונים. אוקיי? אז רגע, רק בשביל לוודא שאני מבינה, כן. בעצם לפי הסילבוס של הלימודים, קבעו אם אתה במסלול קליני או התפתחותי, נכון? כן. זה לא שעשית תואר בפסיכולוגיה, ואז עשית התמחות כמו בארץ. לא, אז זהו, אז בהשוואה לצרפת, בצרפת יש תואר ראשון ותואר שני של פסיכולוגיה, ואחר תואר שני אז מקבלים רישיון לעיסוק בפסיכולוגיה, ואז גם ההתמחות, בתוך התואר שני יש את ההתמחות. אז יש התמחות. כן, יש את ההתמחות. מה שאני אומר לך זה מה שהיה לפני לא היית, כאילו, זה לא היה... אבל היום יש. היום תואר שני של פסיכולוגיה יש התמחות, אוקיי? אז נגיד תואר שני פסיכולוגיה קלינית, אוקיי? זה אומר שאז נהיה פסיכולוג בהתמחות קלינית, אוקיי? ומשם אפשר כאילו לעסוק בפסיכולוגיה ולפעול ולעבוד בבתי חולים וכל מיני ולפתוח קליניקה, הכל, אוקיי? מה שיש פה בישראל זה שאחר התואר שני אי אפשר לעבוד בכלל. זה אומר שצריך לעשות הכרה נוספת של התמחות. זה אומר שהתואר שני שאנחנו מקבלים בצרפת שהוא נותן התמחות ונותן אפשרות לעסוק, פה אי אפשר לעשות כלום עם זה, כאילו מקבלים רק כאילו הכרה של התואר, כאילו זה מה שלומדים היום לפי החוק הנוכחי, זה שאם התוארים מקבלים רק את הרישיון, אז להיכנס להתמחות, ואז
אין אפשרות לעסוק בפסיכולוגיה בכלל. זאת אומרת שפסיכולוג שבא מצרפת, שהוא כבר שנים עובד באיזו התמחות, הוא בא לפה ומבקש לעשות הכרה, אומרים לו, אין לך את ההתמחות שלנו, אז אתה צריך לעשות את ההתמחות. אז 4 שנים של... ומה הם מבקשים? כמה? 4 שנים? 4 שנים, כן, חצי משרה של 4 שנים. התמחות, 4 שנים, משרה של חצי כן, שנה? של חצי שנה, משרה? כן. כאילו שווה 2 של משרה מלאה. מלאה. כן. אוקיי? ומה השכר בהתמחות כזאת? זה ממש כאילו, זה ממש נמוך. זה תגיד לי מספר. זה אני לא יכול להגיד לך בדיוק. אבל זה מתחת לשכר, זה מתחת לשכר רגיל שמקבל פסיכולוג, זה במינימום, זה מה שמקבל מישהו שהוא נמצא איך קוראים, בסטאז', בפרקטיקום, זה נחשב בפרקטיקום, זה כאילו לא מקצועי, זה אפילו לא נחשב כמקצועי, זה בפרקטיקום, אז הוא נחשב כמו תלמיד. אז את מאמינה שנגיד בן אדם שבן כבר 40, 50, 60, שהוא כבר 30 שנה ניסיון, בא לפה, עולה לארץ עם משפחתו ורוצה לעבוד ולעזור, והוא פשוט לא יכול, הם מקבלים ממנו לחזור להיות תלמיד, לקבל שכר נמוך וכל הקושי שמסביב. בוא נגיד שהוא עבר את השלב של השפה, אוקיי? כי זה גם שלב, לכולם זה שלב. אבל מעבר לשפה, זה דבר שהוא פשוט, כולם, כאילו רוב, אנחנו מדברים על היום, 10% מהפסיכולוגים שעשו את הבקשה של התמחות הצליחו לסיים את הבקשה. 10%. 10%. שגם בממוצע מבחינת האחוזים, שבערך כאילו בוא נגיד בממוצע 90% מהפסיכולוגים שבאים לפה, 90% מהפסיכולוגים שבאים לצרפת עושים את הבקשה להכרת להיות פסיכולוג, אוקיי? אבל מהאלה שעושים את הבקשה יש שליש שלא מקבל את שליש מה-90% שלא מקבל את אפילו ההכרה הראשונה, שהוא נתקע בשלב הראשון של הכרת התוארים. שתביני שיש מצבים של אנשים שביקשו רק, אנחנו מדברים רק על הכרת התואר ראשון ושני של פסיכולוגיה, לקבל את הרישיון, שזה קודם כל עושה כלום, רק כאילו לקבל את האישור להיכנס להתמחות. וזה יש אנשים שחיכו 10 שנים לקבל את זה, בגלל שהיה איזה משהו בתוך הבקשה שהיה חסר, סטטיסטיקה, לא יודע מה, שהם פשוט במקום כאילו לעשות הכרה אוטומטית של התוארים הפסיכולוגיים בצרפת, אז רוצים לעשות פירוט ולראות מה היה בתוך השיעור ומה כן ומה לא, ושהם יחליטו אם זה נחשב כתואר בפסיכולוגיה. מבינה? כאילו אנחנו כאילו עוזרים אחורה, כאילו זה לא תואר פסיכולוגיה, תואר ראשון, תואר שני, טוב, רישיון. לא. תואר ראשון, ראשון, טוב, מה היה בתוך? מה זה באמת היה פסיכולוגיה?
מה היה? היה סטטיסטיקה? כאילו אם לא היה סטטיסטיקה, את צריכה לחזור על סטטיסטיקה. מבינה? חוזרים על התוארים. אז זה קודם כל הקושי רק על השלב הראשון. זה כאילו הכרת... בשלב הראשון, הכרה בתואר, הם ממש כן. בודקים את הקורסים. כן. קורס, מה עשיתם בתואר? מה עשינו בתואר? השלב לבדוק, זה... ואז אומרים לחלק מהחבר'ה, זה חסר לכם את הקורס הזה, חסר את כן, הקורס הזה, חסר כן, את הקורס הזה? כן, הבנתי. כן. ואז בשלב השני... בשלב השני, אז שקודם כל זה 10% מההתחלה, כאילו התייאשו להיכנס לתהליך, אוקיי? אחר זה, הבדנו עוד שליש שהוא לא קיבל את השלב הראשון בגלל הקושי, אוקיי? אז תורידי 10% שלא כאילו התחילו בכלל, תורידי שליש מה-90 שזה נשאר 30-60, שזה נשאר 60%, אוקיי? ומה-60% האלה, אוקיי? יש חצי שנכנס לתהליך ההתמחות כל כך, כאילו, כבר, כאילו, מרוב כל מה שמבקשים והם מבחוץ, כאילו, זה גם מישהו שעולה מצרפת, שבא לעשות את התהליך, וגם הכל בעברית וזה, וכאילו, אין עזרה, אין כאילו ליווי, כלום, זה מול המסך, ורוצים לקבל התמחות, הנה, לעשות את זה וזה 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 וזה, אז זה אנחנו כבר איבדנו חצי גם מהפסיכולוגים שנשאר. אז נשארו 60, נשארו עכשיו 30 שמוכנים להיכנס לתוך התהליך. וכמה נשאר? כמה נשאר? 10% שנשארים עד הסוף, שמצליחים. 10% של כל הפסיכולוגים. אז אני אומרת, יש את האלה שנופלים בשלב התואר, שאומרים להם, חסר את זה. נכון. יש כאלה... יש כאלה שבשלב ההכרה של הרישיון, כן. הם נופלים. בהכרה של ההתמחות, אמרנו רישיון זה כאילו שלב של התוארים, אוקיי? אחר כך יש שלב של ההתמחות. אז כאילו מתי שעושים את הבקשה להתמחות, זה כאילו, זה תהליך כל כך מסובך. מה הם מבקשים בתהליך הזה? הם מבקשים, זה תלוי בהתמחויות, אבל נגיד בהתמחות הקלינית, אם אפשר לעשות את זה, נגיד, הכי פשוט, מבקשים 150 שעות של פסיכותרפיה, 150 שעות של מה שעשית בפרקטיקום, כאילו בהתמחות? כן, הם מבקשים בתוך, כאילו שתוכיח להם, כן, להוכיח 150 שעות של פסיכותרפיה. 150 שעות של פסיכותרפיה, 150 שעות של הערכות, של אבחונים, ואבחונים מסוימים שהם רוצים את הטסט הזה ולא זה. אם לא עשית את הטסט שהם עשו, אז לא טוב. צריך להיכנס לכלים שלהם. וזה לא נגמר. ו150 שעות של הדרכה. מטורף. ממש. אז אמרנו, אז התואר הראשון, את התואר השני בודקים את הקורסים. כן. ואז ברישיון, בבקשה לרישיון, הם מבקשים 150 פסיכותרפיה,
150 הערכה של אבחונים, 150 שעות של הדרכה, כן, נכון? כן. זה רק בקליני, ומה אתה יודע על ההתפתחותי? זה אני לא יודע, אני יודע גם יש כמה תנאים, כל ההתמחות יש לה את התנאים שלה, וזה כן. התנאים באופן ממש פשוט, כי יש לנו איזה דובר צרפתית בתוך ההתמחות הקלינית, שהוא אפילו עבר כמה שלבים שהוא מדריך שם, שהוא יודע כאילו בממוצע כאילו מה רואים לפי הבקשות. אבל לפי כל אחד מבקשים, אבל במה שכולם רוב נתקעים, ממש נתקעים, זה הבעיה של ההדרכה. כי בוא נגיד פסיכותרפיה, אפשר כאילו להוכיח. יש כאלה שעבדו כבר שנים, אפשר להוכיח, למרות שזה יכול להיות קשה להוכיח פסיכותרפיה אם זה נהיה בתוך מסגרת פרטית. אם זה מסגרת של רפואית ממשלתית או משהו, זה אפשר כאילו יותר קל להוכיח, אוקיי? עכשיו הבעיה היא קודם כל להוכיח את הפסיכותרפיה, אז להגיד עשיתי, והתנאים שלהם, כן אני מאמין בך, לא אני לא מאמין בך שעשית. זה דבר הראשון, את ההוכחה של הפעולות שנחשבות כאילו כצורך לקבל את ההתמחות, ומה שיש שאין בצרפת, כאילו בתנאים כאלה, זה ההדרכה. וזה מה שאמר לי אחד מהמדריכים שהוא נמצא בתוך המועצה, הוא אומר, הבעיה שהם נתקעים על הקטע של ההדרכות, כי זה אחד מכללי התהליכים שלהם. זה צריך שיהיה עם הדרכה. אפשר ניסיון, אבל עם הדרכה והדרכה לא סתם הדרכה של מנהל, או של פסיכולוג שעשה לנו מעקב באוניברסיטה, כי יש כאלה הרבה, כאילו מסיימים את התואר ונשארים בקשר עם הפסיכולוג שעשה להם מעקב בפרקטיקום שלהם, וגם כאילו במחקר, עוברים כל מחקרים וזה, והוא מאחורי, כאילו בתוך המסגרת התואר יש הדרכה, כן, אבל מתי שיוצאים מהתהליך, הדרכה זה או שאנחנו נשארים במעקב עם מישהו מהאוניברסיטה, אוקיי? שכאילו הוא יכול לוודא שאנחנו כן עשינו וזה, כאילו הוא יכול לבדוק וגם להגיד שכן עשינו וכן היה טוב, או אחרת מישהו שמנהל בתוך בית חולים או מרפאה או לא משנה מה, שגם יכול להגיד שהיה פסיכולוג. אבל בצרפת, ועוד לא לפני הרבה זמן, לא היו שני פסיכולוגים בתוך מערכת אחת, בתוך מקום עבודה אחת. היה רק פסיכולוג אחד, וזהו שבא לעבוד. יש פסיכולוג, יש תלמיד פסיכולוג שהוא בא בפרקטיקום, אבל מעבר לפסיכולוג אין. זאת אומרת שבתוך הדרכה, כאילו אין הדרכה של פסיכולוג, והם רוצים שתהיה הדרכה של הפסיכולוג הגדול. אם אין פסיכולוג הגדול, אני לא מאמין בך שעשית פסיכותרפיה והצלחת לרפא 100 אנשים או 100,000 אנשים. כן. זהו. ואז אנחנו נכנסים לתהליך מאוד מורכב, וגם למשהו כלכלי, כי יש את הקטע של ההדרכה, שכל המדריכים מקבלים כסף,
ואז עוד יותר מעריכים, כי אני מדבר איתך במקרה הכי טוב שעוברים חצי משמרת. כי לפעמים נחשבים שזה לא מספיק, וצריכים להעריך את זה לעוד חצי שנה, ועוד חצי שנה, ועוד חצי שנה. ואז לסיים עם מבחן שיכולים לעבור או לא. ואז... אחרי בעצם ההכרה ברישיון, הם מבקשים מבחן? כן. מי מבקש את כל זה? משרד הבריאות? לא, זה לא משרד הבריאות, זה המועצה הפסיכולוגית, זה כל אחד בהתמחות, אז הוא קובע את התנאים שלו. הם פתחו כמה התמחויות, הייתה איזו התמחות נגיד של ייעוץ, היא נעלמה, אני לא יודע איך מה קרה לה. הם ככה, כאילו, הם בורים התמחויות, ושמים את התנאים שלהם, ואחר כך כאילו מי שנכנס, מי שמכיר שם, מגיע עד לסוף, מי שלא מכיר, הוא נשאר בחוץ. וככה זה. וואי, זה מטורף. זה, אני אומר לך, מתי שכאילו, אני שתביני את המצב שלי, אני אפילו לא נכנסתי בכלל לתהליך, כי ידעתי שאני כאילו, שאני אקח הרבה זמן והרבה התאמצות, ושזה לא תהיה תוצאה מזה. למרות שיש לי את השפה, ויש לי גם את הניסיון של, כי יש לי, גם עשיתי מגמות של פסיכולוגיה חינוכית ותעסוקתית, שנותנת לי גם את האפשרות לדעת איך להוכיח מה עשיתי ומה לא עשיתי. אבל זה נראה לי שלא משנה איך מוכיחים. טוב, יש לך אישור להיכנס להתמחות. וזה כאילו במקרים הכי טובים. יש כאלה שקיבלו פתוח, אבל זה אחד, זה אחד ב-50 שנה. מבינה? זה מטורף. והיום אי אפשר לעשות דבר כזה. אי אפשר. אסור לעשות כזה במצב שאנשים עולים לארץ, שרוצים אותם לעלות לארץ, שאנחנו נמצאים במלחמה, שיש צורך ענק של אנשים שצריכים טיפול, דוברי צרפתית, ולא רק, שהרבה חיילים הם ממשפחות של דוברי צרפתית, שאני היום עושה קבוצות לעזור למשפחות שאיבדו חייל, שאיבדו בן או בן שלהם בתוך המלחמה, ושהם צריכים טיפול בשפה שלהם. כן, הם צריכים בשפת אם, זה משהו מבפנים. טבעי, נכון. היום בבוקר הייתי עם הבן שלי בטיפול פסיכולוג, והפסיכולוגית שאלה אותי במה אני עובדת, וסיפרתי לה שאני מתעסקת בהחלטות ממשלה שקשורות לעלייה וקליטה. ואמרתי לה, היום יש לי פגישה עם פסיכולוג מצרפת שמתים לעלות לארץ. ואמרתי לה, אני מאמינה שטיפול צריך להיות בשפת האם, כי ככה הכי הרבה אפשר להתבטא. ברור. ככה, אי אפשר אחרת, אי אפשר, זה לא יעבוד בשפה אחרת. ברור. אז הצורך, ואני עכשיו יש בשכונה שלי הרבה עולים שיש להם קשיים לימודיים, קשיים רגשיים, הם צריכים עזרה, ורק אתם בשפת האם יכולים לעזור להם. ברור. עכשיו צריך לראות כאילו מה לעשות, כאילו מה האפשרויות, אוקיי? קודם כל... אתה כתבת מכתב רגע, אמרת מול איזה, מול מי אתם מתנהלים? מול מועצת פסיכולוג? איך זה הולך? לא, כאילו אנחנו היום עוזרים לעמותה שקוראים לה קליטה, שהיא עוזרת לעולים דוברי צרפתית
להיכנס ל... כן, אני מכירה. מה? אני מכירה. מכירה. קליטה. זהו, אז אנחנו עוזרים להם, והיום, כאילו, מאז שהתקדם, שתביני את המצב, איך זה קרה. מאז המלחמה, מאז השביעי של אוקטובר, אני פתחתי קבוצה לעזור לנפגעי טרור ומלחמה. והצטרפו אליי 10 פסיכולוגים כדי לבוא לעזור, אוקיי? שהם גם מהארץ וגם מצרפת. ואפילו יש כמה מבלגיה וממקומות אחרים, אבל רובם, כי פתחתי גם בעברית, גם בצרפתית. אבל בקבוצה של דוברי צרפתית הצטרפו כ-60 פסיכולוגים שרצו לעזור, ואני היום עובד הרבה אונליין, אוקיי? מאז שתביני גם המצב שלי, איך אני נתקע, אבל שאני רגע, שנייה. כן. אני מסיימת זום. פסיכולוג מצרפת שהיה איתנו במערך ליווי, אני שנייה נסיימת איתו. הכל בסדר? אוקיי, סבבה. לא, זה רציתי רק לשאול אותך לגבי הערות כאן. טוב, מה זה רוצה... סיימת תודה. טוב, ביי יוש. שתביני שאיך היום הצלחתי להסתדר, אבל זה מתוסכל. אז עם הקבוצה, סיפרת על הקבוצה. כן, סיפרתי על הקבוצה, שפשוט אז נהיינו כ-60 פסיכולוגים שבאים לעזור אונליין, שאני כבר הרבה שנים עוזר אונליין, ויש לי את הניסיון לעבוד באונליין. והיום אז פתחנו את הקבוצה הזאת, שבו התאספו כ-200 אנשים שטיפלנו בם, ושמנו אותם בתוך קבוצה, לעודד אותם ולתת להם להרגיש תמיכה, אוקיי? שהיום יש לנו את הקבוצה הזאת של הפסיכולוגים שעוזרים, ושל מטופלים שהם היום מרגישים, שהם עושים עזרה, שקיבלו עזרה ממנו אונליין, ושנשארו בקבוצה רק להרגיש טוב, להרגיש שאנחנו פה, וואו. שאנחנו כאילו איתם ושיש להם צורך, הם פה. עכשיו, מזה... ואיך הם עשו שיחות? בטלפון? בטלפון, בוויזיו. עכשיו, מזה, הרבה פסיכולוגים רצו לעזור יותר, ורצו לבוא לארץ כדי לעשות טיפולים ולקבל אנשים בקליניקות, אוקיי? אבל הם נתקעו בתהליך. ואז פתחתי קבוצה חדשה של פסיכולוגים שהם בבעיות של הכרה. אמרתי, יש בעיות, חשבתי שיהיו כ5, 10, אנחנו 88 היום. וואו. 88 פסיכולוגים. וואו. בבעיות הכרה. זה מטורף. כן, זה מטורף, אבל תביני שהבעיה היא יותר כללית, שלצער יש בעיה של הכרות של מקצועים שאנשים באים מחול, לא משנה מאיפה, יש בעיות של הכרות של המקצוע, שיש להם את הקושי היום להסתגל ולעשות הכרה של התוארים שלהם. ואני מאמין שמאז הבעיות האלה שהיו עם הרופאים, שבאו עם תוארים מזויפים וכל מיני, אז הם חסמו ועשו הכל, שהיום מי שרוצה לעבור את השלב הזה, הוא צריך לסבול שנים. הם פתחו היום כבר, התחילו לפתוח את התהליך לרופאים. הרופאים שיניים, תאמיני שהם 10 שנים עושים הלוך וחזור, כדי להתפרנס, כי לא הייתה להם את ההכרה שלהם פה בארץ. את מבינה שיש אחד מהחברים שלי שהוא נפתח, ושהוא גם עשה הכל לעשות הכרה של רופאים שיניים, שהיום יכולים לעשות הכרה מהירה ויכולים לעבוד פה בארץ, וגם להביא כסף לארץ. שזה לא יהיה בחוץ, ושגם אנשים שהם היום צריכים טיפול פסיכולוגים, שהם צריכים הדרכה, שהם צריכים ליווי,
לעיסוק, שהם יקבלו את כל זה כדי להישאר, שזה לא יהיה הפסד לעלייה. אז זהו, אז 88 פסיכולוגים היום, חלק בצרפת, חלק פה, נתקעים בהכרה הזאת, מחכים שפשוט תהיה הכרה יותר מהירה ואוטומטית, שבשלב הראשון, אוקיי? שקודם כל בשלב הראשון אנחנו כבר נהיה על הכרה שתהיה מהירה ואוטומטית. יש תואר ראשון, תואר שני בפסיכולוגיה, זהו, לא לחפור, לא לראות מה יש, סילבוס וזה, לשלם על תרגום ולשלם על נוטריון וכל מיני דברים כדי להוכיח שיש להם תוארים. נו באמת, איפה אנחנו? במצב הזה שכל כך הצורך הזה, שחררו. זה קודם כל בשלב הראשון שכל הפסיכולוגים מצרפת הם יקבלו הכרה שתהיה אוטומטית. יש תואר ראשון, תואר שני, יש גם, אפשר גם אופציה של מספר רישוי, שזה גם מספר שנותנים רק לפסיכולוגים שהוכיחו בתואר ראשון ותואר שני, רק לפי המספר הזה אפשר לעשות. מבינה? זה מספר זה כאילו מספר תעודת זהות. כן, כן, לגמרי. כאילו, אז מה לחזור, מה להיכנס שוב איזה, זה קודם כל בשלב הראשון, זה צריך להיות אוטומטי. שלא אנשים יחכו חודשים, שנים לדבר הזה, אי אפשר, זה יותר מדי. זה דבר ראשון. ודבר שני, להתמחות, יש כמה בעיות של התמחות. עכשיו, בוא נגיד להתמחות, כי צריך, זה קשה לעשות הכרה אוטומטית להתמחויות שהם כאילו לא במילים דומים. נגיד קליניקה, אוקיי, יש קליניקה, אוקיי? אז זה אמור להיות הכרה אוטומטית, כאילו הם כבר בתוך התהליך ההתמחותי, אוקיי? אוקיי. קודם כל בוא נגיד על הקליניקה, אוקיי? שיהיו כבר בתהליך ההתמחותי של הקליני, ושיוכלו לפחות לקבל את השנה הראשונה עם התואר שלהם, שיקבלו את ההכרה של השנה הראשונה של ההתמחות, שיהיה להם אישור לעיסוק לעשות טיפולים, כאילו גם להיכנס לעבוד בתוך מרפאה או זה, בתוך המערכת של ההתמחות, אבל גם שיכולים להמשיך לעבוד בתוך פסיכולוגים, בתוך עצמאים. כי יש לנו הרבה שבאים עצמאים, רוב הפסיכולוגים הם עצמאים. ברור. את מבינה? אז הם באים, הם אפילו כאילו רוצים להמשיך לעבוד אפילו עם האלה מצרפת. הם לא יכולים להגיד שהם פסיכולוגים בגלל שכאילו בתנאים של ישראל הם לא יכולים, אז הם פסיכולוגים בצרפת, הם לא פסיכולוגים בארץ. אז בסוף הם לא יכולים לעבוד. אז אתה אומר ששנה ראשונה כן. הם יעבדו במרפאות, אבל אחר כך יוכלו להיות עצמאים, כמו שהם היו אז. צריך שנגיד שלמי שיש תואר שני בפסיכולוגיה קלינית, אוקיי? שאז יוכל לקבל אוטומטית שנה ראשונה של הכרת התמחות, שזה נותנת לו אפשרות לעבוד בתוך עצמאי כפסיכולוג. כי בתוך החוק, מהשנה הראשונה, כאילו אחר שנה, אפשר להתחיל לעבוד כעצמאי. הבנת? אבל זה רק לפי תואר. זה רק לפי תואר. כן, ואחר כך, מעבר לזה, אחר כך לפי הניסיון, צריך לעשות הקלה והכרה של ניסיון, שפשוט יחייבו את הכללים של הכרת ניסיון, שנגיד
שזה לא חייב שיהיה מדריך כמו שיש מדריכים פה בישראל, שאפשר מדריך שהוא מאוניברסיטה שיכול לעשות מכתב להגיד שכן הוא מוודא שהיו כל מיני טיפולים, כל מיני פעולות, שיכול לוודא שהוא מבחוץ, או שיהיה מישהו בתוך מקום עבודה שאיפה נמצא, אבל שלא חייב שיהיה פסיכולוג, שהוא פשוט אחראי של הצוות, שיכול גם להוכיח שהוא כן עשה וכן עשה, ושהכל היה בסדר. אם לא הייתה עבודה טובה, לא משנה אם הוא פסיכולוג ומה, היו אומרים לו שזה לא בסדר. אבל אם הוא עושה כבר מכתב שמוכיח שהוא עבד ושהכל עבר טוב, אם מצליחים להוכיח שנה וחצי, סליחה, כן, כאילו שנה ראשונה, אמרנו שנה ראשונה שזה נותנת את ההכרה, בוא נגיד שאם שנה שנייה, אנחנו מדברים על משרה מלאה, אוקיי? אם מדברים על השנה שנייה שצריך להוכיח בתוך ניסיון, אם היום אפשר להוכיח שכן עבדנו בכמה מקומות ושכן יש איזה סוג מדריך שאו מנהל מחלקה או פסיכולוג שעשה לנו מעקב במסגרת האוניברסיטה, שיכול להועיד בשמו בעצמו שכן עבד ככה וככה. ככה וככה, זהו. בסדר. תראה, אריאל, כתבתי הכל להעיד על הניסיון. אוקיי. כתבתי לי הכל. אוקיי. ואני יושבת בלשכת השר, אבל אנחנו נעביר את הכל, וזה כבר בטיפול, אני יודעת, במשרד הבריאות, ואנחנו דורשים מהם את כל הדברים האלה, אבל אני מקווה שהם ייצרו גם איתך קשר בהמשך. כן. כשיהיה לנו התפתחות משמעותית. בסדר? אני באמת מאמין. אני ממש מודה לך על הסיפור ועל הזמן הזה. זה נתן לי המון, וזה עכשיו מולי, אנחנו נעבוד על זה. לא, תראי, זה מאוד חשוב. דבר אחרון, מה שהיה... כן, יש לנו דקה בזום, זה עוד רגע נכבה, רק אני רק אומר. אוקיי, מה שהיה, מתי שדיברתי עם השר, אז הוא אמר, וגם המנהל של המנכ"ל, כן. המנכ"ל, אז הוא אמר, אנחנו צריכים שיקומי. טוב, בסדר, היום אני אגיד לך, לא משנה, אנחנו במצב שכל ההתמחות מנסה לשמור על עצמה ולהגן בתנאים שלה, קודם כל, כי רובם הם רוצים קודם כל להיות מוכרים בתור פסיכולוגים עצמאיים.